שלום כולם, כאן מזרי, וזה היה אינטרו שלי, אינטרו גדול, חדש, תודה ענקית למי שיצר אותו, קיירטול. אז בואו נתחיל. זה יצירת הרצון רביעית, ספינקס, זה מיני גיים. עכשיו, מה שעושים, מתחילים עם שירון דיימונד, חרב דיימונד עם שרפנס 3, שטוטינג 3 ונוקבק 2, קשת עם אינפיניטי ופור 5, וארבע בקבוקים של אינסטנט הלף. אז מה שעושים, בודקים של פיספול, נכנסים, ועכשיו מהר מעבירים לנורמל או כל מה שרוצים ולוחצים על המתג. מהר מפלצות התחילו להיווצר ויפלו גם מהשמיים, וכל כמה זמן יפלו בקבוקים מלמעלה עם כל מיני בונוסים. נגיד קיבלתי עכשיו חסינות לאש וכוח. אוקיי. זה מאוד כיף, ניסיתי את זה כבר פעם. מאוד קשה גם. אוקיי. זה מאוד קשה. זה יהיה גם באתגרי הרדסון, אני אשים את זה גם בפלייסטיישני. יכול להיות טיפה לאגים בגלל שיש הרבה מפלצות, אבל זה מאוד טוב. תורין שעכשיו יש לי מלא כבר מלא שיקויים, כי מתחילים פה מלמעלה. לא! מה זה? למה יש פה... אוקיי. יש פה גם ספאונרים של סירבפיש, זומבי. אוקיי, אני עומד למות. אוקיי. הספאון יהיה פה. ואם נפסלים, תעבירו לפיספול, ותראו כמה נקודות יש לכם. הנקודות זה כמות השיקויים, וכמות הרוטן פלאש והדברים שהשגתם. אוקיי. פוצץ. תראו מה קרה לשריון. כאלה שווים 10, נגיד איי... מה? זה הרי אני בפיספול! גם קודם היה לי פספוס, אתם בטח תראו את זה. אז זה הכל, הקישור עדה יהיה בדסקריפשן. תשחקו, תענו, ותודה שצפיתם. אוקיי, בואו נתחיל. אהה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